מדרש כזה, שנמצאתי בדרך כלל פה, אני יכול להכנות, שאומר, אשר מי שיבטל בתורה זה, לומד תורה, ותודה במדרש, במהלך השבוע, בסרים ובשיעורים, ועמלו בתורה, זה לא מגיע בסדר בוקר של יום שישי, אחרי השיעור, ועושה מה התורה ביוצרו, זה היה נמצא בשיעור איזה שבת, ובאמת אשריכם, אני יודע שהלב, הראש כבר מושכים קצת להתעדכן בחדשות, מה קורה וזה, אני חושב שהכל בסדר, ואנחנו נעשה את שלנו, אנחנו נגידים תורה, שלוש הוא יצא את שלו, עשה גם נשאר לעשות שלהם, בסדר, שזה בסדר. השאלה שנעסוק ביום, קשורה לענייני ביומה, מעשים של כל יום, בלחימה, של הדרום, שחיילים מסתכלים או להצלת שבויים, או להצלת חבר שלהם, ואחד נפצע, ומישהו צריך לרוץ תחת אש ולהציל אותו, ואם הדבר הזה הוא ראוי ונכון, הוא אולי אפילו מוכר, או חובה. האם מותר או חובה או אסור לאדם להסתכל ולהציל את חברו? אני אסייג ואומר שיש לנו איזו תחושה שהשאלה הזאת היא שלנו, היא מודרנית, היא צבאית, חובש, והשאלה הזאת לא נשאלת הרבה בדור האחרון, דור הציונות, הפחת הגאולה, אבל צריך לדעת שהשאלה פשטה תורה ולבשה תורה במשך כל שנות התורה, זה ככה. בגמרא דנים על מי שטובע בנהר, ובימי הראשונים יש תלמה שממנו מדייקים, האם צריך לבקר חולים, אדם שהוא חולה במחלה מדבקת, האם מצוות ביקור חולים חלל, ולפני 100 שנה לפחות, שאלו את דתי אליעזר, האם רופא מחויב לטפל באנשים במחלה מדבקת, האם מותר לו בכלל, ואת הרקוק שאלו, הוא כתב קצת בנושא של חיילים, ושאומרים שוב חזר נושא של החיילים, אז השאלה העקרונית נשארת עוד מיני הגמרא, האם יש היתר או חובה או איסור להסתכן כדי להציל את חברו, וצריך לדעת שהמילה היסטורית קצת מעניינת שהשאלה הזאת פושטת צורה ולובשת צורה לאורך כל הדור. אז אנחנו נתחיל מהסוף. בשולחן ערוך פוסק את הדבר הבא. הרואה את חברו טובע בים, או ליסטים באים עליו, או חיה רעה בעליו, ויכול להצילו בעצמו, או שיזכור אחרים להציל לו להציל, או ששם עובדי כוכבים ומוסרים מחשבים עליו באה, או טובלים לו כך, ולא גילה עוד מחברו ומתאים, או שידע עובדי כוכבים או בענת שובה לחברו, ויכול לפייסור בגלל חברו ולהסיר מה שנגמור לו כניסו, וכיוצא בדברים אלו, עובר הלא תעמוד לאדם ביחד. השולחן ערוך לא הזכיר את החובה להסתכל, או את היתר להסתכל, ובאמת הסכמת רוב האחרונים, שאין יותר כזה, אין חובה כזאת, אין חובה להסתכל כדי להציל חברו, למרות שיש דין לא תעמוד לאדם ביחד, הוא כלול באדם שלא מסתכל לצורך זה. עם זאת, היו ששאלו תימא גדולה לשולחן ערוך שלו, כתב את זה. אז אם אני מניח כל מיני הנחות יסוד הפוכות, אני יכול להגיד, להפך, בוא נגיד לשולחן ערוך בדיוק הפוך. הוא כותב שצריך להציל את חברו, הוא לא סייג בשום מקום שהדין הזה לא חל על הסכנה, אז אולי נלמד הפוך. עכשיו, שולחן ערוך זה לא כל כך ניסוח שלו, הוא די שאב אותו מהרמב"ם, וברמב"ם אנחנו נראה את אותה התלבטות בנושא הכלים שלו. האם לרמב"ם פשוט שלא מסתכלים ולכן הוא לא כתב את החובה להסתכל, או שפשוט לא שכן מסתכלים ולכן הוא לא כתב את הסיוג הזה. אז זה בשולחן ערוך, זה יותר לפני זה, זה מתחיל, גם הגמרא לא עסקה בזה בצורה מפורשת, לפחות בגמרא בבל. וזאת שאלה מעניינת בפני עצמה, עם איזה עולם הלכים אתה מגיע לסוגיה? ייתכן שפשוט לנו שצריך להסתכל, הרי השולחן ערוך אמר, רואה את חברו טובה בים, צריך להציל אותו. לא נכנס את השאלה אם אני יודע לשחות או לא יודע לשחות, מה הסיכוי ששנינו נטבע? או הנחה הפוכה. השולחן ערוך לא כתב בשום מקום שהמצווה הזאת שלא תעמוד אדם לאיך, המקום מספר 2, לא תלך לפי בעליך ולא תעמוד אדם לאיך, אני אשם, לא נכתב בשום מקום שהיא מחולפת בתוך הסכנה. אז זו אמירה מעניינת, זאת אומרת, כל המקורות, רוב המקורות, הם לא חדים בנושא. השאלה היא כמה אני מעמיס עליהם את ההנחות יסוד שלהם. במקום מספר 3 הספרה דורש על הפסוק שלנו, אוסף המקרים שעליו חי. ומנין שאם אתה יודע לא עדות, אין אתה רשאי לשתוק עליה, אתה לא תאמר אותה מאוד על המקרים. ומנין שאם ראית טובי הבנה ומסכים באים אליו, או חיה רעה חלף, כי אתה רצה לבנשות, אני תאמר אותה מאוד על המקרים. ומניין לעודף אחר חברו לעבור לאחר זכור ואחר נענן במסך הידתה להציל לו ולמשות, אני אומר, ולא תעמוד אדם ואיך, אנחנו מרגישים איך הספר הולך ומקצין את המקרים, זה מתחיל באדם שאתה יודע לו עדות, אתה יכול לעזור לו איזשהו, זה ממשיך באדם שטובע בנער או לסטים באים עליו, לסטים זה לא בהכרח אנשים שיכולים לחסל אותו דבר כזה, שודדים, שודדים איך נמנעים מקבוצות גדולות, אז לך תציל אותו.
ובסוף אנחנו מדברים על אדם שרודף ספציפית אחרי האדם הזה או אחרי הנערה הזאת כדי להרוג אותה או כדי להנוס אותה, ואתה יכול לעצור את הסיטואציה הזאת ואתה מפגר. גם פה בספרה לא מצאנו התייחסות מפורשת בשאלת הסכנה. בכל זאת יש לי דעה מה הספרה אומר, נחכה למקור הבא. הגמרא שלנו לא קיבלה את הספרה בצורה מובהקת. הגמרא שלנו רצתה להציע את כל המקרים האלה וישר עצר. היא תפס עלינו עם דף הגיל המדעי. תנו רבנן מיני נעודף לך חברו לאורו שניתן להציע אותם. שאותו מדורא, אותם אתה דמרי, אז זה ממש הספרה. יאללה, אחי יודע אתה. אני בא אליהם, נכנתה לי, מניין רואה איתך מראש שהוא טובה בנה, הוא חי גורא אותו, נסתים בהם, אף שוכל לעצור, אתה נורא לו, אתה מדע לך לך. ומה הבעיה שהיא גם בגלל? מה שאלת הגמרא פה? אתה חושב שאפשר ללמוד מזה דין, הרודף לך מהרע הוא עשה? הרי, בבנה הייתה מובה רק, הוא רואה איתך מראות טובה בנה, אף חי גורא אותו, נסתים בהם עליו. מה זה מחלוקת בית או זה? זה תחרות מי סופר יותר מקרים? אוקיי, אז לכאורה הגמרא קשה לך, למה הברייתא השנייה השמיטה את המקרה הזה? עונה הגמרא, הנה חינם, אתה צודק. הדין של לרודף אחר חברו שניתן להצילו בנפשו, לא נלמד ולא תמות את המדעיך, אלא בקל חומר נערה מרוסה, אמנה מרוסה שלו בא לפרומה, וכולי, בואו נדלג לפסקה שלי. אז למסקנת הגמרא, הרודף אחר חברו להורגו, או הרודף אחר נערה מרוסה, לא נלמד ולא תמות את המדעיך. למה? מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה שיהיה עוד מקרה שנכנס למטריה הזו? צריך לקרוא זיכרון פשוט, צריך להציל לאנשים. למה המקרה הזה נפל? אז זה מה שאני רוצה להגיד. אני אזהיר מראש, הדבר הזה הבא הוא לא מוכרח. הוא קשור קצת להסתברויות אנושיות, שמה אני מבין שאומרים ליסטים. אבל אני רוצה להגיד בזהירות שהייתי מוכן להציע, שהסוגיה שלנו, שנהוג להגיד שמחלוקת בא מירושלמי ומחלוקת ראשונים ואחרונים, אני רוצה לטעון שזה מחלוקת הספרה והגמרא שלנו. כי הגמרא בסנהדרין החליטה להוציא את הרודף אחר נערה מאורסה והרודף אחר חברו להורגו, מדין לא תעמוד אדם לך. אני מוכן להמר, שוב, אני לא אומר את זה בוודאות כי אפשר להציע, גם להציע עוד שנייה הסבר אחר, אבל אולי כי זה מקרה מסוכן. ליסטים בחיי הרע, יש לי איזושהי הנחה, שוב, אני מניח פה הנחות. שהם יבריחו אם אתה מגיע, והטובע בנער, אז תקפוץ להציל אותו, הנער לא ייתכן לך. מה זאת, אתה רודף אחר מישהו לאורגו ואתה בא להפריע לו, זה כבר בן אדם, עם סכין ביד, שהוא הולך הכי חבר לאורגו. אז הוא יעבור אותך. ואולי, אולי, זה מחור פשיף לו בגמרא. למה אני אומר אולי? א', כי אנחנו פה הנכון של עסקים, זה לא מסוכן, אתה רודף אחר חבר, אוקיי? אני חושב שזה נכון סבירות. אני לא רואה מבטא זעם שלכם, אז אני מניח אנחנו מחדשים פה יסוד הלכתי מאוד גדול, על סמך דיוקים שלא כתובים, מה היה אכפת לסופה לכתוב, ואפילו במקום סכנה. היא לא כותבת את זה. אומרת הגמרא, בסנהדרין, הגמרא משיכה גופה. מניין לא רואה את חברו של טובי הבנה ארוכה עם אותו, ניסים באים עליו שהוא חייב להצילות, אמרו תאמרו תעמוד על מנהיך. דעתך נפקא, מה אתם נפקא? דעת גופו מניין, תאמרו נאמר מה שירותו לא. כשם שיש חובה להשאיר לאדם את עבידותיו, אז גם את עבידת גופו, אם הוא את גופו נפגע אפילו מת בקל החומר. למה לא להצילו? עונה גמרא, אם מעט הבא והמינה, אני מדי בנפשי, אבל מיקרא, מיקרא לגור, אם לא כמה שמנה, דבר ממחלי על הלכה, דבר שנפסק, שאני חייב להציל את חברי, גם במחיר כספי. זאת אומרת, אני לא יודע לשחות בנן, יש לי עלי מציל, שהוא לוקח 500 שקל לשעת עבודה, אני חייב לשלם לו כדי להציל את חברי שלו והבנן. הרי מה, והראש, דנים שאלה, בשאלה מעניינת, אני יכול לצבוע את חברי איך זה על הכסף, דבר שלא מוזכר ברוב הראשונים, אבל נורא מסתבר על ידי. יוצא מפה שהגמרא שלנו לא הזכירה את חובת הסכנה, לא לגריבותה, לא כחובה ולא כאיסור. ועם זאת אני מוכן שתנחשו כבר מניין דייקו רוב הראשונים שהגמרא בסנהדרין לא סוברת שצריך להציל את חברך במקום סכנה. מישהו ראה בגמרא איזה רמז לזה? חוץ מהדיוק הנפלא שאני חושב שעשינו בין הגמרא לבין הסיפור. כן. ממונו כן, אבל... כשהגמרא רוצה לחדש לך, לך, דברים מגיעים, היא אומרת לך, לא רק שאתה חייב להציל בעצמך, אתה חייב גם להוציא על זה כסף. אז זה החידוש של הגמרא. שמה מתחדש בין, ואשר אותו לא בצירוף לא תעמוד אדם לך, שאחד מחדש את חובת ההצלה, ואחד מחדש את החובה להוציא כסף על ההצלה, והגמרא הייתה יכולה להגיד מקרה מורכב יותר. מכאן שאתה חייב להסתכל, היא לא אמרה את זה, ודניאל צודק שזו, בעיניי, היה כמעט מפורחת.
שהגמרא לא סובלת שאני מסתכל. יש עוד כמה ראיות בגמרא, יש פלפול יפה בהרבה שונים אחרונים, נראות על המשך. ואני רוצה לטעון, שוב טענתי את זה, זה לא מוכרח, זה לא מדויק, אבל אפשר להציע שזה גוף המחלוקת הספרא. והבבלי, שהספרא סופר את כל המקרים, כולל את הרודף החכם כל ההוגו, שבפשט הדברים זה סכנה. אפשר לצייר ציורים, אפשר לצייר שאני עומד עם עובד צלפים ואני יכול לחסל את הרודף בלי שום הסתכנות, בסדר. אפשר גם להגיד שלא עובד צלפים בגלל מעט, בסדר? אבל לא, יש סכנה בלעצור את הרודף החכם הלאה. ומכך שהספרא סופר את זה והגמרא לא, כך נראה לי לטעון שזה מחלוקתה. ההסבר המקובל יותר לטעון ששאלתנו, אם אתה להסתכל כדי להציל חברו, היא תלויה במחלוף בבלי ירושלמי. כי הבבלי, כמו שראינו מהדיוק של דניאל, ‫מקורות אחרים, לא סובר שיש חובת ‫סכנה להסתכנות, ‫אילו בירושלמי מופיע הסיפור הבא, ‫סוף מסכת תרומות, ‫סוף פרקת של הסתכנות. ‫רבי עמי איצד בספספה. ‫אפשר את הדברים, רבי עמי ניצוד, ‫נלכד למיטה, ‫בעיר ספסופה, קיימת. ‫יש לו ירושים אחרים, וזה עכשיו. ‫אי שם בצפון הארץ, לכדו אותו. ‫אמר רבי יונתן, ‫יקרך המת בסדינו. ‫במינים אחרות, חבל על די הרבה. ‫מת, מת, צריך להיפרד מרבי עמי לשלום. ‫אמר רבי שמעון בן לקיש, ‫אולי קשור לעברו המקצועי ‫לפני שהוא נהיה תלמיד חכם, ‫עד אנה קטין, עד המתקטין. ‫אני יוצא למסע פדיון שבויים ‫בתוך עזה, או מת או מציל. ‫עד אנה קטין, עד המתקטין. ‫או שאני הורג או שאני נהרג, לא אכפת. ‫אנה איזיל ומשל זה לב וחילה. ‫אני הולך ומוציא אותו בפה. ‫עזל ופייסון ויעבינו לי. ‫מעניין שהדברים מאוד אקטואליים, ‫שמי שמראה כוח יכול גם לפייס בלי כוח. ‫יש לקיש, היה פדיון ידוע. ‫הלך ואיים על שובב של רבי עמי ‫והציל אותו בלי שיפור דמים. ‫אבל הוא היה מוכן להרג, ‫אני אומר את זה מפורש. ‫עד הענקתי לאן המתקתי, ‫אני או הורג או נרד. ‫ויעבון אלה, אמר לו, ‫ואז הוא גם בסבות, ‫טוב, המשך הגמרא לא נקרא, ‫אבל הוא מאוד נגן. ‫הוא מביא את השובים לרבי יוחנן, ‫שאני חושב סליחה, ‫ורבי יוחנן מתפלל עליהם ‫לכולם מתים, ‫או כתשובה או כמדי גדול שאין, ‫סיפור נגן. ‫יוצא מהגמרא בירושלמי, ‫מה יוצא בפשט, בירושלמי, ‫שצריך להסתכל או לא? ‫שצריך להסתכל. ‫שצריך להסתכל? ‫או פשט. ‫מה? ‫-מחלוקת. ‫או, מחלוקת. ‫ככה היה קל להגיד ‫שיש מחלוקת בירושלמי, ‫אם צריך להסתכל או לא, נכון? ‫אלא מה? ‫מי מוכן להגיד לי ‫איך הירושלמי לא מוכיח ‫את מה שהשני חושב? ‫בפשטות הירושלמי זה מחלוקת. ‫בוא נפליק קצת את הרווח על המדעים שלנו. ‫-נגמר טוב. ‫מה? ‫אוקיי, מה שנקרא, ‫לא הייתי אומר לסיפור נגמר טוב, ‫הייתי אומר, מה זה רע? ‫יש מחלוקת, אבל הגמרא מספרת לנו ‫שריש לקיש נהג כשיטתו, ‫ולכן, סבר לה, ‫הגמרא במימוניות של כל מעט, ‫שהירושלמי מכריע שצריך להסתכל, ‫הוא שמוכן להציע הצעה אחרת, ‫למה אין בירושלמי ראייה? ‫הוא לא הסתכל, הוא סתם כיס. ‫אוקיי, אבל הוא אומר לפרושות ‫שהוא הולך להסתכל. ‫שאולי יש לקיש מידת חסידות. ‫זאת אומרת, אולי אני צריך לוותר על ה... ‫אם עד עכשיו אחזתי לדעה ‫שיש איסור להסתכל, ‫אני לא אגיד את זה. ‫זה כבר דעה שאי אפשר ‫להפחיל את הירושלמי. ‫אפשר לטעון שיש יותר להסתכל, ‫אין חובה. ‫ואז משתקתי מידת חסידות, ‫ורבי יונתן הוא עיקר עמי. ‫הדבר הזה נתון במחלוקת ‫בהבנת האחרונים, ‫מקום מספר 6, ‫אומר הכנסת משנה, ‫מצטט הגאון בלימוד מאוד מפורסם, ‫שכולם מצטטים אותו, ‫יש בעיה אחת. ‫שהוא לא נמצא לרמב"ם שלנו, ‫רק בגרסאות החדשות מצאו אותו בגניזה וזה, ‫אבל מקובל עלינו רבי יוסף קארו, ‫שאם הוא מצטט כנראה שיש ‫הגאות מימוניות וזה, ‫זה פשוט לא על הדפוסים הרגילים. ‫כתב הגאות מימוניות אמר לא רמב"ם למריחה, ‫כמו ככה הרמב"ם וזה, ‫בירושלמי מעסיק אפילו להכניס עצמו ‫בספק סכנה חייו, ‫כאן לשונו, ‫ונראה שהטעה, ‫מפני שעלה ודאי והוא ספק. ‫עכשיו, עולה פה עוד שלוש נקודות. ‫שפוסקים, שריש לקיש מנצח את רבי יונתן. ‫זה לא הופיע בגמרא, ‫אבל סיפור המעשה מוכיח. ‫זאת נקודה ראשונה. ‫נקודה שנייה, ‫ניתן להבין שהגאות מימוניות ‫אולי סובר כך להלכה, ‫כי הוא מביא את זה, ‫ואפילו הוא מביא לזה טעם ומסיים. ‫ונקודה שלישית מעניינת, ‫זה מה הטעם. ‫ונצטרך להתמודד איתו. ‫הוא ודאי, הוא ספק, ‫זה לא טעם לשכנע. ‫הוא ודאי אמור אם אני לא אכנס ‫לאירוע הזה. ‫אני אכנס לאירוע הזה, ‫ואולי אני אמור, אולי לא. ‫זה משכנע, לא? ‫-שאלה תעשה. ‫-שאלה תעשה זה טיעון אחר, ‫שגם אפשר להגיד אותו. ‫אני לא משכנע אותך, ‫אבל אין לי ספק. ‫משכנע אותך. ‫אוקיי,
נניח שאני יודע, נניח שהוא קיבל לו טיימינג, היא פצצה, עשיתי שבכל יום. אם אתה יכול לצלוח. מה? להשתפל אם אתה יכול לצלוח. אה, זאת אומרת, הספק פה על שנינו. הוא ודאי אמות, וספק של שני אמות. אוקיי, זה כאילו יפה. עיקרון שלישי שכולם מכירים זה, חשוב קצת סברה, אחרי כאן וגם הדידקסנו, ממתי אנחנו אומרים לתפסות ספק בוודאי? שאני צריך להקריא לתפשיב בספק, יהיו ודאי. אוקיי, אבל ככה עבד מהיום להיות בבית. מעניין שהעמק שאלה, הקציב על השאילתות, מביא, הוא מביא את מה שכולם אומרים, שהראשונים לא פסקו את זה. נראה לדעת התוספות, והראש גם כן מוכרח להלכת ימין האחי למדת חסידות, הוא רוצה להחמיר על עצמו רשאי, ולתיים, מה יועז לעבודה זרה על הפוסליים? זה לעניין כיבוש השם, אבל גם שלא מפרסם שערבות, יעבר מה ליראי, אפילו מתכוון להחמיר, כל מה נסביר לשנייה, הוא עושה פה קפיצה יפה, הוא טוען כשם שיש מחלוקת, רמב"ם, בספר חסידים ואחרים, מה דינו של מי שרוצה להחמיר על עצמו ולהיראי בעבירה שלא יעבור, ואתה בוחר להרים, האם מותר, הסוברים, כמו ראשונים שמביא על הציפה בקטע הזה שכן, הוא אומר, לשיטתם אז אם כשם שאדם רשאי למות ולא לעבור לעבירה, הוא רשאי למות כדי להציל את חברו ולהייתו, הקפיצה פה היא לא מוכרחת, כן, אבל היא מעניינת, דרך אגב, היא מוכרחת כשאת מבואו, רשאי לפתור עצמו, ואפילו באופן שאינו מחויב על פי דין, מכל מקום רוצה להביא רשאי, והאם הוא מדבר אשתה כי בירושלים נתונות, ולא בא לגלל רבי יונתן בן דינא אלא החמיר על עצמו. ואלו שתי מקורות מומצים בספרות רבות שמצאנו בשבילים האחרונים. האם הירושלמי מחייב שהוא חולק על הבבלי? האם אפשר לטעון שהירושלמי כדינא לא חולק על הבבלי? ורשקי שהחמיר על עצמו? ואז אני צריך להודות שלפחות סברה אחת נפלה לי והיא סברה אסור להחמיר על עצמו, אסור להציל בספק סכנה. אז יוצא שיש לנו שתי דעות, או מותר או חייבים, אבל נפלה סברה אסור. או פתאום שאני לא נשאר במחלוקת בירושלמי. מה עם חוק רבי יונתן בן שטקיש? ושטקיש סובר שמותר, אולי שחייב. רבי יונתן סובר שמותר, ואולי שאסור. בוודאי שלא שחייב. כל אחד מהם יכול לתפוס אחד משני שני. ככה אלו יסודות הדברים. אני חושב שגם יכול להיות על זה לחוק גמרא דספרא, והדברים בראשונים תופסים כמה כיוונים ונתחיל את השיעור עכשיו. מקום מספר 8 בספר חסידים, נתיב לא תמד עליהם ואיך. אבל אם הרבה מתרחמים עליו, אל יש לי חתמו בסכנה. אם זה לא מכות של אחד על אחד, אלא זה המון נגד אחד, אתה תיכנס, אז זה יהיה המון נגד שתיים, אל ייכנס בסכנה. ואל יעשה פשיעה בגופו. שימו לב, הוא לא אומר זה ספק מאוד, הוא אומר, זה פשיעה בגופה, אתה לא מחויב, אפילו הייתי אומר שבית חסידי נראה שאסור. ואם אדם תורה הבנה והוא כבד, אל יעזור, בין יתביים. בסדר? אסור להציל אדם. כן, או אני יודע, תלוי כמה קישורי השחייה שלך טובים, אבל בספר חסידים נשמע מה שזה איסור, זה פשיעה בגופו, אין לך יותר לסכן את עצמך בשביל להציל אדם אחר, וכך גם בספר איסור בטר הארוך, שהיה מיוחס לרבי יונתן המקורות, אם אתה מנהל רבי יונתן האחר, מחכמי התוספות, או מחכמי אשכנז, וכן אמרו לך באותו והבנה לא חייה לא לזמין בהם, אתה יכול להצילו ולא מציל, נחשב כאילו הרגו ביד, ועל זה נאמר לו תמר דמריך, ואפילו בנפשו של הדפים, אני אוכל להצילו בעניין אחר, כדי להבין על מהם משה, ואין שהוא כן חיבר את הסוגיות, מה שעברתי ניתה, הוא הוסיף פה את הרוגי מה אתה אומר לו, לא? ואז הוא אומר, מי הוא, אם בוודאי היה גם כן הוא מסוכן עמו, אין לו לסכן את זה, מאחר שהוא חוץ מן הסכנה, זה אולי נזכור שרצה להגיד, כבודו, מה שם? אלף. אלף. אוקיי, תמונה, התמונה שהציע אלף, שאני חוץ לסכנה, אני נפתח פה ואז שנינו נכנסים לאיזשהו ספק, כאשר כרגע אני בכלל לא באירוע, והוא ודאי, גם אחרי שאני נכנס אז שנינו ספק, אני הייתי מוכן להכניס את עצמך בסכנה, אבל מי שעובד במיטת טרור, כדדרשינן וחיי אחי חיימך, ולא מציל חילוק בין סכנה למיטב הדעים. במילים האלה, כדדרשינן וחיי אחי חיימך, הוא עומד לנו פה למשהו שהמון המון אחרונים ידונו בו, וזה מה המקור של הבבלי שהוא חולק על הירושלמי. אז יש שאמרו כמו דניאל, הסוגיה עצמה, כשהיא רצתה לדבר על קצה, היא דיברה על קצה ממוני. אבל לא מעט, ראשונים ואחרונים, הזכירו לנו את סוגיה רבי עקיבא ובתור הסוגיה מוכרת, שניים שוכרים במדבר, היה אחד כיתות של מים, ובתור אומר, ישתו שניהם ושניהם ימותו. רבי עקיבא אומר, ישתהו גם לחברנו כדי שהוא יגיע לעיר, שנאמר, חייך יחמך, חייך הקודמים וחייך הרחב.
והרבה ראשונים עשו את הקפיצה הזו, ואמרו, הרבה החולים, אמרו שבעצם שיטת הירושם היא שיטת ברטובה, שהסתכלו וימרו את שניהם. עכשיו, למה זה לא מוכרח? כי זה תלוי מה מכיר בפתור, לא נפתח, זו סוגיה גדולה, אבל האם אני מבין שם שהוא אומר, ישתו וימותו שניהם בוודאות, או שהוא אומר, ישתו, ירוויחו כמה שעות שניהם, ואולי בשעות הקרובות, מישהו יעזוב אותם, יגיעו לעיר, ואז מה שבפתור בעצם אומר, זה שיטת הירושלמי בתרומות. אני מחויב להציל אותו, הוא מחויב להציל אותי, כרגע המים אצלי, אז בואו נדבר עליי, אני מחויב להציל אותו, גם במחיר סכנה, אז בואו נתחלק במים. מכיוון שפסקנו כרבי עקיבא שאומר, וחי אחי חיים מהחייך, אני קוראים לחייך עמך, וזה נדחה את שיטת רבי שמעון בן לקיש, שצריך אדם להסתכל כדי להציל את חברו. עכשיו שוב, הקפיצה בין הסוגיות היא גם מוכרחת, כי ייתכן שבן תורה מדבר על מקרה ששניהם ימותו בבד. עדיין אומר, ואני נראה בין תת חברו, אני לא זוכר שאתה נשמח. עד כאן יסודות הדברים, ננסה לראות. עד שמונה וחצי גג. גג שמונה וחצי. עד שתסתכלו, לא, לא עוד יהיה שם. בסדר. נעשה לו בחצי שעה כבר, אולי קצת פחות. האם אלפא קווים והגבולות, בית מה שיטת הרמב"ם בנושא, אולי גם חידושים מעניינים ומפתיעים שנמצאים ביד אליהו, ונתחיל ברמב"ם. עושה כרמב"ם, כל יכול להציל ולא יציל, עובר על אותה עבודה גם בעיך, ולכן הוא רואה את חברו טובה בים, ומסתו בה עם הרבה עליו, כי יכול להציל אורו בעצמו, או שיסתו לכם להציל ולא יציל, או ששמע גויים ועושים חשבים על הרבה עוד מיובה, כל גן הזה מעורר, או מבולד, כל כך יותר מדומיה, הוא עושה אותה עובר על אותה עבודה על המניחה, הלכה הבאה, הרואה עודף אחר כמה עולה עוגו, או אחר יבוא לבוא עליו, יכול להציל ולא יציל, הרי זה ניתן מצוות עשה שאם בקצותה התקפה, ועבר, שנעלם אם לא תחוס עיניך ולא תעמוד על דמיך. קודם כל, הרמב"ם חולק בקטנה על הגמרא, כי הוא הכניס חזרה את המקרה של הרודף אחר חברו לאורגו. כן, והזכיר שיש פה לא תעמוד על דמיך, הוא יוצא במעל החוק הבא. הוא עדיין חושב שבמקרה אחר שיש פה עוד דין. מה עוד דין? אז הצענו לפני איזה סכנה, אבל צריך לומר שבפשט ייתכן שיש פה חילוק אחר. מה החילוק? ומה שונה הרודף חברו לאורגו מהרואה את חברו תורדה בנהר? ‫היתר להרוג. ‫אוקיי, עכשיו זה מעניין. ‫מה היחס בין היתר להרוג ‫והיתר להרים? ‫כשאני רואה, ‫הרודף אחר חברו לאורגו, ‫ניתן להצילו בנפשו. ‫יש שם מחלוקת בתוספות, ‫אם אני לא טועה, ‫ניתן להצילו את העובר עבירה ‫בנפשו, מלעבור עבירה, ‫או את הנרצח. ‫עכשיו, בואו נוסיף אדם שלישי. ‫האם אני יכול להרוג את עצמי ‫כדי להציל את האירוע הזה? ‫כי זה המקרה. ‫אני מסתכל. יש פה איזושהי השוואה שהיא מעניינת, אני לא יודע מה בדיוק היחס בין המשולש הזה. ודאי שלא הורגים את הנרצח, שם הירים. ודאי שמותר להרוג את הרוצח. אבל פה אנחנו דנים בשאלה אם מותר לי להסתכל. האם אני יכול להיהרג כדי, האם אני חייב להיהרג אולי, כדי לעצור את האירוע הזה. מה יוצא לנו ברמב"ם? בפשט. מותר להסתכל או אסור להסתכל? או חבל להסתכל? אז אנחנו נחזור למשפט הראשון שאיתו פתחנו את הסוגיה, הרמב"ם לא כותב. שום מה לא כמעט ציטוט של הרמב"ם. והשאלה, מה אתה קורא בו? אז ההגאות מימוניות מאיר בירושלמי איתה. אז אולי ההגאות מימוניות אמית שברמב"ם זה לא איתה, ולכן הוא אמר, יש גם שיטת ירושלמי. מעניין שמי שהבין את הרמב"ם בצורה מפתיעה, מעניינת, זה הרדב"ז. זה שוק מאוד מפורסם, מעניין, תחום מספר 11. יש לרדב"ז שני שוקים חשובים מאוד בסוגיה שלנו. אחד, שכולם מכירים ומצטטים, ולעניות דעתי בכלל לא קשור לסוגיה, ולא אני אמרתי את זה, רציתי לי לזמן את זה, זה על אדם שהסולטן ביקש ממנו לכרות לעצמו יד, או שהוא יהרוג את חבר שלו. משהו כזה, ואז הוא אומר, ודאי שהוא לא מחויב לעשות את זה. אפשר להוכיח משהו שלא תעמוד אדם לך לא אוכל, אני לא חושב שזה קשור. שוב, אחרים גם לא חושבים שזה קצור, ויש את הרדב"ז שלנו, שהוא לכאורה סופר את הרדב"ז הזה. שאלת ממני עוד יחד דעתי במה שכתב הרמב"ם, כל היכול להציל ולא יציל ולא תעמוד על דמיך, וקשה לאחד שהרי כתב זה הדין למקרא. ותודה, למטה כתב, עובר על שני דעתי, עשה של בקרסותה יקפה. בעצם מה היחס בין ההלכות? תאמר רמב"ם פיצל בין היכול להציל ולא יציל, לבין הרואה את הרודף אחר חמור לאורכו. אוקיי? תשובה,
אומר, ואז מה שכתב הרב"ז, לא יכול להציל וכולי, עיר במי שיכול להציל הרדיה ולא שיסתכן המציל כלל. כגון שהישן תחת כותל רבוע, שהיה יכול להיגרום שלטו ולא יגרום, או כגון שידע להדות להצילו, אבל לא תעמוד אדם לך. ולא זו בלבד, אלא אפילו יש פה קצת ספק סכנה, כגון ראה אותו טובה, אבל היה מולסטים באים על הרוחי הרעה, שאירה שבכל אלו ספק סכנה, אפילו אחי חייב להציל, ואפילו, ואפילו שלא יכול להציל בגופו, לא נפטר בשביל כך, אלא חייב להציל בממונו. ולא זו בלבד, דברי זה כן, אלא אפילו שמע אקו וכולי, ולא בא לי זה כולי, ידידים ממים בחברתי, אפילו אחי חייב להציל, ואם לא יציל לבד אותה עמוד עליך, וכל אני לא שייך לו את החוסניך, שאין לו מצומה לחוס על אקו, ולא שייך לנו בקצותה יקבר. עכשיו, הדבר הזה אומר פה שני חילוקים, כאשר אחד, היינו רוצים שהוא ימשיך איתו, אבל הוא לא מחליט. החילוק הראשון שלו לדבר, זה תשובה פשוטה ברמה, יש חובה, לא יותר, יש חובה להסתכל, כשלא חובה להסתכל עם אין סכנה. הוא לא צריך לעשות זה כמו רמבו. אבל אם צריך להסתכל כדי להציל את חברך, יש חובה להציל את חברך גם במחיר סכנה. להסתכל קצת. להסתכל קצת, כן. והדבר השני שהוא אומר, שהסיבה שהרמב"ם חילק את ההלכות, זה כי בהלכה שנייה יש מי להרוג, ובהלכה ראשונה אין את מי להרוג. אין עניין להרוג אותה, הוא אומר, לא תחוס עיניך, שעליהם לא מצווה לחוס על העקו. אז מה הוא כן מצפה שיהיה שם? שהוא יהרוג את העקו, לא מדין הרודף אחר חבול אותו, אלא עקו שרוצה להרוג יהודי, אולי אפשר להרוג אותו, כמו יהודי שרודף, אבל יהודי יש יותר מיוחד, הוא לא. לא תחוס עיניך, בקצותיי קבע, משהו כזה שמחייב אותי להתערב גם במחיר העדפה חיים וחיים. מה היה נראה לי שהדבר הזה הולך להגיד, והוא לא ממשיך בכיוון הזה, הייתי רוצה להגיד שיש ממש צווי דיני, שבמקרה שבו אתה ממש צריך להציב בנפשו של רודף, אולי אתה תהיה גם להסתכן יותר. כי הדבר הזה כרגע התיר או חייב להיכנס בספק סכנה. זה משהו, אבל זה לא סכנה גדולה. האם ייתכן שיש חילוק בין ההלכות, מה שהבבלי עשה, שדין לא תעמוד על דם רכב, כולל הסתכלות מעטה, דין, מרודף אחר חברו לאורגו, אם מושיע לה, אולי הוא כן כולל סכנה יותר מרובה. כמו שאמרנו בהתחלה, מצד הסברה, שהרודף אחר חברו לאורגו, או כשם שאתה הורג אותו, אתה גם צריך להסתכל, או שהסיטואציה עצמה מייצרת לנו סכנה, פשט הדברים. עכשיו שימו לב מה המקור של הרדב"ז, חומר האפור שיש לנו בין האוזניים. הרדב"ז בסך הכל אומר שהגמרא לא מתארת מקרים מנותקים ממציאות. ואם אדם מודף אחרי חברו לאורגו, כנראה שיש סכנה. ואם נסכים או חיות רעות רודפות אחרי מישהו, כנראה שיש סכנה. הוא לא מבין לזה איזשהו מקור, הוא טוען שהחידוש הזה טבוע בעצם המקרים המתוארים. נכון? זה מה שהרדב"ז אומר. בסדר. והרדב"ז הזה ממשיך בפסקה שנייה, וזה יודע שיש בכלל עליו זה שלא יעמוד על הפסד ממון חברו, אלא שאינו חייב להכניס עצמו לספק סכנה בשביל ממונו, אבל להציל נפש חברו שלא יבוא על הערבה, אפילו במון דעי כספק סכנה חייב להציל. ואחי איתה בירושלמי, והוא סובר שהרב הוא סובר כמו ירושלמי, ומכל מקום הוא מספק נוטה אליו, ודאי אינו חייב למסור עצמו להציל את חברו, ואפילו בספק מוכרע אינו חייב למסור את נפשו. אז אומר הרדב"ז, עד 50% להכניס את עצמך לספק גבוה לא, להכניס את עצמך לספק מוכרע זה 50% אינו חייב למסור עצמו. שימו לב כמה זה שונה מהניסוחים שראינו באיסור ואתר, בספר חסידים, אסור להסתכל, הוא אומר חובה להסתכל עד 50% עד ספק מוכרע. מה לכאורה שהיא יסוד שיטתו? זה כמו עופר ועדות פרימוניות, זה ודאי, וזה ספק, יש לי פה אופציה להכניס את עצמי דבר שהוא פחות מחצי מ-50 סכנה כדי להציל יהודי אחר. וזה גוף על השיטתו, החידוש של לא תעמוד אדם מלך. הוא אומר משהו כאילו, אם תכנס לי, אם תכנס לי, אז תכנס לי. מה? מהמקדם שלו אומר שהוא... או, שקוי, זה יפה. היום נפלא, או שנתכנס אליו. האם הוא צודק בהבנת הרמב״ם? האם אכן סבר הרמב״ם ש... צריך להסתכל. בית יוסף, כשהוא הביא את הסוגיה הזו, הביא רק את הירושלמי, את האגדות הפרימוניות כמקור. הוא לא הביא את הרמב״ם כמקור להסתכל, אבל הרמב״ם סבר שכן. האם הרמב״ם אכן סובר את זה או לא? אני רוצה לטעון
שכן, משלוש סיבות. לעניות דעתי, זה לא מכריח, אבל אני חושב שזה יפה. יש לי שלוש ראיות טובות שהרמב"ם אכן סבר את זה. הראשונה, הרדב"ז אמר. סתם, הדיוק שהרדב"ז עושה בין ההלכות. הוא לא משכנע במאה אחוז, אבל החלוקה הזאת שהוא עושה, זה המקיף. הדבר השני, זה קצת אנקדוטלי, אבל זה יפה. הרמב"ם אומר, כשהוא מביא את המקרים, מאיפה הוא הביא אותם? כל היכול להציל ולא להציל, רואה את חברו טובע בים, מאיפה זה? זה מסנדרין, זה גמרא. או חיה רעה בעלה, מאיפה זה? זה סנדרין. או ששם הגויים עומסים וחשבים על הבאה, זה ספרי, נכון? שזה מופיע גם בסנדרין, אני לא זוכר. או שידע בגודל בענה שהוא קובע לחברו, ויכול לפייסו. מאיפה המקרה הזה? זה שקיש. זה לא מקרה שמופיע בפיים, אני לא טועה. המורה הריבוי שמודד בחרב ויכול לפייסו, זה לא מופיע, זה מה שביטוי לפייסו, זה מה שקרה עם ריש לקיש. זה לא מכריח. נכון, לכן אמרתי, זה לא מכריח, אבל הרמב"ם הכניס פה לשונות שלא נמצאים בבבלי, ואם אני לא טועה גם בספרי אנחנו נמצאים, ומקורם הוא בירושלמי. סתם כי במקרה שהוא בא לספר, אז הוא מספר את המקרה של הבבלי, של הירושלמי, סליחה. אז זאת ראיה שנייה, גם היא לא מוכרחת. ראיה שנראה לי, נראית לי יותר חזקה משניהם, והזכירו אותה פה, זה של ספר המצוות לרמב"ם, מקום מספר 12, מופיע ככה. המצווה ראשית הנגזיים שהזכרנו להתרשם בהצלת נפש חיים ישראל, כשנראו בסכנת המוות או ההפסד, ויהיה לנו יכולת להצילו. כמו שיהיה טובע במים, ואנחנו נדע לצחוק, ונוכל להצילו. או יהיה גוי משתדל לאורגו, ואנחנו נוכל לבטל מחשבתו, ונדחות ממנו לזכור. ואז הרמב"ם נמנע להצילו, ואומרו את הלילות עמוד אדם בעירה. שלוש פעמים בהלכה הזאת, במצווה הזאת, סופר הרמב"ם את העובדה שאתה יכול להציל, בוודאות. תימא, מה? אם אני לא יכול להציל בכלל, אין שום תרחיש שבו אני עוזר, אז המצווה לא חלה. זה תמוה לחשוב שהרמב"ם הדגיש שלוש פעמים שהמצווה לא חלה על מי שלא יכול לעשות אותה. זה ברור. אם יכול להיות שאני יכול לעזור, למה לא לעזור? אתה יודע, אחד מתעלף, זה ידוע, אחד מתעלף מהאנשים באים. למה? כי עברתי קורס שישי אישה בשני כיתה ג' אולי אני יכול לעזור. אולי זה המקרה אחד שאני זוכר. באים, למה? כי אני יכול לעזור. למה הרמב"ם מדגיש כל הזמן שהוא יכול לעזור, הוא יודע לעזור? נו, מה אתם אומרים? למה? מה אכפת לך לעזור בסדר? מה? כי הוא מסתכל. כך נראה לי פשוט ברמב"ם. ובכל הראשונים שכתבו, שדייקו שמדובר באדם שיכול בוודאות לעזור, שהתנאי הזה רלוונטי רק אם אתה מסתכל. כי אם אתה לא מסתכל, מה אכפת לך לעזור אם אתה לא בוודאות יכול? הרמב"ם כותב, ועובדה אנחנו יודעים לשחות. הדין הזה הוא מאוד הגיוני. להסתכן בשביל אולי להציל, זה לא רלוונטי. להסתכן כאשר על הכף השנייה יש הצלה ודאית, שאולי לא תקרה, כי אני מסתכל, אבל היא לא תקרה כי אני לא יודע אם אני יכול לעזור. אני יכול לעזור, השאלה אם יקרה לי משהו, או בדרך, או אולי אפילו אחרי. בואו אפילו נציין את התרחיש שהרמב"ם מדבר על אדם שמסתכן, לא בסכנה תמנע ממנו את ההצלה, אלא אדם שמציל, רופא שמטפל וחולה, הוא יודע שהוא מציל את נפשו, ואולי הוא מסתכן בהידבקות. מתי תהיה הידבקות? עוד שבועיים. שאלה שהייתה הרבה בקורונה. הרבה רופאים שאלו את זה, לברור שמה יש קצת פשוט שלו על זה. אני חושב שזה מאוד מדויק ברמב"ם. הרמב"ם כל הזמן מדגיש את העובדה שאתה יכול, ויודע שאתה יכול לעזור, כי היא תנאי להיתר להסתכן. כי אם הרמב"ם לא חושב שצריך להסתכן, למה הוא מדגיש את החובה לעזור, את הוודאות של העזרה? מה, תראה, תעזור, לא עזרת על זה. מקווה שלא הזעקת גם. למה הרמב"ם מדגיש את זה? הוא יודע לספור. אני חושב שאני לא יודע לספור, אני יודע להיתר. בסדר, במצב כזה, אז תסתכל. ככה נראה לי מבואה, ואני חושב שספר הכי נוכל לך בכיוון דומה, בוא נראה את הלשון שלו. מצווה ראשית למצעים, פרשת קדושים, שלא נמנע מלהציל נפש מישראל כשנראו בסכנת המתה והאבדה, ויהיה לנו יכולת להצילו בשום צד. יש כאן הסדר כלל, שנאמר עוד עמוד אדם עליך, אבל מי לב הסלט ומנהל כאן רואה אתכם ראש טוב הבן אמרו חי גאותו ועושים בעיר על השולחן לצור ובשור, שנאמר עוד עמוד אדם עליך, ולא מבעי להצילה בנף של נתחי, אבל אני צריך להגיד מה אני אגיד לי חייב. טוב, אני חוזר לי, אני לא רואה פה איזה ראה בספר חינוך שזיכם מבחיס כאן.
גם ספר חינוך הוא מגיש את היכולת לעצמו משום צד. כך נראה לי נאמר ברמב"ם. אז יש לנו שלוש שאלות, הראשונה זה מה שהרמב"ם הוכיח מהחילוק בין ההלכות, השנייה היא, מה הייתה השנייה? ‫מקרים שהוא בגלוב, ‫זה הרמב"ם. ‫לא, שהוא לוקח את כל הרמב"ם. ‫אה, שהוא כותב, ‫שבא אליו גוי ויקפייסי, ‫שזה ציטוט של התרגום של ירושלמי, ‫המקרה השלישי שהרמב"ם מדגיש, ‫מדובר באדם שיכול להציל. ‫וזה תמוה להדגיש לדעתי. ‫אז כמו דבר שאתה עושה פרסום ‫שאתה לא אוהב את הדיוק הזה, ‫אני אסוף לשמוע עוד שנייה. ‫בעיניי, הרצון להדגיש ‫שאתה יכול להציל, ‫תלוי בעובדה שאתה מסתכל במידה מסוימת. ‫אם לא, הפרט שלא יכול להציל. ‫מה, אתה צריך לחדש לי ‫של אדם שלא יכול לעשות מצווה, ‫פטור מי אלו? ‫בוודאי שהוא פטור מי. ‫כן, יעקב, תגיד למה אתה לא מסכים. ‫כתוב שאלה. ‫מה לא כתוב? ‫לא כתוב שיש שם בחדרה. דווקא זה לא כזה חלק בני, כתוב שם שהוא שניסתים מהים עליו. מה, אה... יש אומר שתפריך... תגיד שתפריך להתפרד... רגע, כי אולי יש מישהו שתורך אותך במשהו... שיש בחינה ודאית, שאתה יכול להציג בגדול, כי יש מכרח, כל השאר מדברים, ותפרק... ‫מצוות, תפקי שיפורים ולכולה. ‫-מעניין. ‫אבל לא מוכר אדם ‫שמושב להסתובב שם הוא יכול להציל. ‫בואו כל כך שנדרש לצלם. ‫זה מה שמחייב את המצאה. ‫יש איזה דם בערך, אני יכול להציל, ‫אתה אומר, זה לא חל עליי בנקודה יכולה. ‫-תפקי שתוכל להביא אותו מהיד, ‫כמו תפקי נבלה, כמו כל תפקי. ‫-אוקיי. ‫-לכולה. ‫מקווה, ובינתיים כמו שאני מסתכל, ‫אני מגן על הרדבד. ‫שהוא באמת הבין בשיטת הרמב"ם ‫שהרמב"ם מסתובב שמותר להסתכל, ‫והנה, ירושלמי, מי שהיה לבד, ‫כבר מצאנו לו תומכים. ‫תכן שהרמב"ם גם סבר כאן. ‫נדלג למקומות 15, וזהו. ‫ששם באמת דנים מה המקור ‫שהבא מחולק, אז כבר דיברנו את זה, ‫או ספרת רבי עקיבא ובן תורה, ‫או עצם הגמרא של להגורי, ‫זאת אומרת שהוא חייב בכסף, ‫או לא בנפשות. ‫ונגיע לערוך השולחן. ‫אנחנו עכשיו נתחיל את החלק השלישי ‫והאחרון של השיעור, ‫שהוא, בואו ננסח את זה ככה, ‫מה להלכה? ‫זאת אומרת, מה עם גדרי הדבר הזה? ‫נניח שיש מחלוקת, ‫בואו נעשה את זה פשוט, ‫בא בירושלמי, ‫מחלוקת האם יש חובה להסתכל או לא, ‫ובפשטות במושג שאין חובה להסתכל, ‫אז לאיפה? מה כן? ‫האם מותר, אם כדאי קצת, ‫יש גדרי סכנה כלשהם? ‫אז הראשון שלנו שהתעסק בזה ‫על הדבר, אז שאמר, עד חצי, הוא ממש ממספר את האירוע הזה, ואומר, ארוך, ארוך השולחן, פוסקים לביאו בשם ירושלמי לחייל אדם להכניס את עצמו בספק סכנה כדי להציל חברו, והראשונים השמיטו זה, כדי שבש"ס שלנו מוכרח שנוכל להכניס את עצמו, ומי הוא? מספרתו, והכל לפי העניין, ויש לשקול העניין בפלס, ולא לשמור את עצמו יותר מדי, כן? עכשיו מישהו נחנק ברחוב. ‫ייתכן שבשתי המטר שאני אעבור עד אליו, ‫תעבור מסעים ותיקח אותי איתה. ‫לא, אז לא לשקול את עצמו יותר מדי. ‫אומר הרוך השולחן, ‫זה שאין חובה להסתכל, ‫לא אומר שאין חובה, ‫שיש חובה ודאית לשמור ‫ב-100% הנפש שלי ‫ולא לקיים שום מצווה. ‫כל מצווה היא קצת מסוכנת, אולי. ‫כשאנחנו נתונים בגיל 13 פעם ראשונה, ‫חששתם שתפתחו אלרגיה ‫מסכנת חיים באותו רגע ‫לא חושב בהמה? ‫לא, נכון? ‫לא צריך לשקול את עצמו יותר מדי. זה... ‫הוא אומר דעתו, ‫ובזה נאמר, ושם הראינו בירש האלוהים, ‫זהו ששם הוא חותם. ‫אז זה מצחיק, ‫הוא קצת מרמה פה את הדרשה. ‫ושם זה מי שעושה שמרות ומדייק, נכון? ‫ושם דרך, הראינו בירש האלוהים, ‫מי ששם את דרכו, בצום שמיים. ‫והוא אומר, לא צריך לשום את דרכו ‫על הפינה. ‫וכל מעשה הצלה יכול להיות ‫מעשה תיאורטי של הסתכלות. ‫הוא אומר, בשכון, תיאורטי זה תיאורטי, בסוף, ‫אם אתה יכול להציל בה, ‫הסכנה היא לא ודאית ולא מוחשית ‫ולא נמצאת, אין חובה על זה. ‫עדיין חלה החובה להציל. ‫עכשיו, זה קצת, אני חושב, ‫הוא רוצה לפסור, הוא פוסק, ‫של חובה להסתכן. ‫מצד שני, הוא אומר, ‫להסתכן זה משהו. ‫נכפר על הדרשה ששאלו אותו, ‫איך חמץ עושה במשהו, ‫אז זה מישהו שיש לו חרדות, ‫אז אמר, רגע, ‫אם מישהו פיפית על הים ‫בגלל הכנרת בפסח, ‫אז כל המים, כולנו שותים, ‫הם חמץ. ‫אז הרבה פעמים אמרו, ‫גם משהו זה משהו, ‫ופתאום בכנרת זה לא משהו. ‫יש, צריך להיות, ‫צריך להיות איזושהי סכנה קיימת, ‫מתפשים. ‫אבל פשוט כל אומר, ‫לא צריך לחשוב שכל, ‫כאילו אדם יקראו לו להציל, ‫והוא יבדוק איפה יכול להיות ‫שיש לו סכנה.
זה לא. בשולחן ערוך הרם, מקום מספר 18, הרואה ספינה שיש בישראל המטורפת בים, כן השוטר וכן הלכים ולמדה כן תוכלי, מצווה לכל אדם לחלל עליהם שבת כדי להצילם, ואפילו ספק אם יציל. ומכל מקום יש סכנה, זה מעניין שהוכניס לבטחות שבת ולא בלכות לא תעמוד, אין לו לסכן עצמו כדי להציל חברו, מאחר שחוץ מן הסכנה, ואף שרואה במיטת חברו, ואף על פי שהוא ספק בחברו ודאי, מכל מקום הרי נאמר וחי בהם, ולא שבוא לידי ספק מיטה, וזה מה שיקיים, מה שאמרנו תעמוד אדם ליחד. עכשיו, אין פה מחלוקת חזיתית בין המחלוקת השולחן לשולחן העוברה, אבל השולחן המחר מדגיש מאוד את הצד שלא לסכן. הוא אפילו לקח את הניסוחים של אין לו לסכן עצמו. הוא לא כתב לזה איזה חריגים, הוא אומר, אסור לסכן את עצמך. הוא בוודאי בסכנה, ואתה בספק סכנה. ואתה לא, לא יכול להיכנס לזה. זה פסיקה, בוא נגיד, מבין האחרונים שהתנסק בצורה יותר חדה. לא יודע אם יש פה איזה מחלוקת הלכתית גדולה, אבל יש מקורות שאני לא יודע אם גם אתם, אבל אני, שאני אדם מלכן מטבעי, יש מקורות שאתה קורא, וקורא במונה, מקורא לגאולה, ואתה מסמן לעצמך את באיזה נור, לשמור למקור עתידי. פעם הבאה שזה חרדי יגיד, לא, כי איזה יוצא יגיד, אני לא יודע שיש גמרא בירות, שואל, אז זה מקור לשמור למקור עתידי עם חב"ד יגיד. פעם הבאה שאני אומר, ותראו איך חב"ד מסתערים על כל נפש וכל יהודי, ושפיח חב"ד בנפל ותאילה, ומסכן את נפשו, תגידו, חביבי, אנחנו זוכרים שאתם החמרתם ולא תעמוד לאדם רעך. לא מסתכנים ולא ספק סכנה ולא כלום. אז בעזרת שם שלא נריב עם חב"דניקים, אנשים טובים וישרים, אולי לא היה צריך להקליט את הדקה האחרונה, כפי שהורידו בהרצאה. אבל זה מקור חביב משמאל לביטוח עתידי. אני אגיד לכם, תראו איך חב"ד מסתערים על כל נפש של יהודי, תגידו להם, רגע, החמרתם מאוד ולא תעמוד לאדם רעך. שלא מסתכנים אפילו זה. בסדר, זה ממש איתנו, במלכות, בצבא, בכל, נראה לי, גם הם לא פוסקים כחדות של משהו חלק מוכר הזה. אחד השוטים המעניינים ביותר, אני אפילו קשה לי להכניס אותו לרצף של השיעור, זה שוט יד אליהו. מכל מה שהמעט שאני עברתי עליו לפני השיעור, אני חושב שהוא המיוחד ביותר. צורת החשיבה שלו מקומית, הוא לא עובד בכלים האנגליים. כל הראשונים עשו בבני, ירושלמי, דיוקים מפה ושם, ושוט יד אליהו שאם אני לא טועה, היה רב של בריסק, אבל לפני רב חיים, לפני התקופה שבריסק היה נמשר בשביל של שיטת תקופה מסוימת, אולי אני טועה, ככה זה קורה. אז הוא נשאל את השאלה הזאת, אם הוא בריאה אותה להכניס את עצמו בספק סכנה, והוא פותח שם תשובה ארוכה, מרתקת, באמת, מי שיש לו זמן שכבר היא מרתקת במקוריות שלו, כמות המקורות שהוא מביא שם, הוא מתחיל להביא פדיון שבויים, הוא מתחיל להביא את דין עד אוכל נפש לפני נפש, אם הם מוסר, אני צריך למסור אחד כדי להציל אחרים, והוא מתחיל להביא גמרות לגבי עבדתו בעבדת רבו, עבדת רבו קודמת. והוא פותח את כל האופציות. נניח שלא צריך להסתכן בשביל להציל את חברך. אז הוא שואל שם את השאלה, אני צריך להסתכן בשביל להציל את אשתך. על זה נאמר, אם לא תציל אתה מסתכל. ולא דווקא הוא פוסק שם שיש איזה מיוחד, שאתה באמת מפויה בקדום שבויים של אשתו, ואז הוא שואל עליו ועל רבו, האם לאדם יש חובה להסתכן כדי להציל את רבו? ובצורך העניין, יש חייל, פצוע, האם אני מסתער תחת אש? אני בודק אם למדתי ממנו איזה הלכה. זה ממש מקורי שם התשובה, והמפתיע ביותר זה המסקנה שהוא מגיע אליה. שוב, זה לא על רצף השיעור, אבל צריך לראות את זה, כיף. שאלה, אני מוכן אדם להכניס לו מספק לפשות וכולי וכולי, נראה לה, אני יודע, תהיה בשורה שלישית שלו, דלית עליי דין הכלל, כאשר עבר בעזרת שם, ואפשר למשום מהכי שמיתו הבית יוסף ולא הביאה ידינה בשולחן ערוך, כן? מה שהרבה ביקור, שאומנם בשולחן ערוך לא מובא אם צריך להסתכן, אבל בבית יוסף הוא הביא את העגלות המימוניות, הוא שכח אותו במלכאות לקראת השולחן ערוך, סימן שהוא לא פסק. עכשיו יש פה דילוג גדול גדול, אני שכחתי איזה שלוש נקודות, אבל הפסקאות הבאות הן סוף התשובה. אחלה ענות דעתי נראה עיקר הדעה ידינה, אחלה. אם שניהם שווים במעלה, כגון שניהם תלמידי חכמים או עמי הארצות, מכל שכן, אם הוא מציל תלמיד חכם הנמצא לעם הארץ, דהנה מה שאין להכניס עצמם אפילו בספק, בהצעה ודאי, לא אכפת לך בספק או בוודאי זה. ומכל שכן, שאינם חייבים אפילו בשניהם שווים, ואין צריך לומר אם הוא מציל תלמיד חכם. אך, פסקה הבאה, אם הוא מציל אינו תלמיד חכם כמו הניצול, אז נראה לי, אני יודעת, זה מותר להכניס עצמו, אבל אינו מחויב. אינו ממדת חסידות, אם ירצה כאשר עובר בעזרת השם, ובפירוש של השם תוכיח שמורה לבוכים, הבחן מדת 1,000 שכלים בעבור הצל את איש מעלה, ביטוי מעדיף, שימותו אלפי שכלים ולא איש מעלה אחד, ולא מיטת איש מעולה בעבור הצלת 1,000 שכלים, ואף אפשר, אלא מה רבינה חתם על זה.
נוצר, זה לא עובד ככה ממה שאנחנו מחויבים לה. ובנידון כזה, נראה לי דיינו בירושלים פרק חדר תרומות. אז נתנה את הפי ד' ומצאינו דרש לקיש מסע נפשו להציל את רב אסי, שאפשר שהיה רב אסי גדול מרש לקיש. אגב, דעתם באמת פעל את רבי יונתן על רש לקיש, אבל אפשר לומר, רבי יונתן, למה, אם קרה חבר מסתינו, רוצה לומר דיינו אנחנו הבין להסתכל. רש לקיש היה במידת חסידות, ולא מצד הדין, אין בהם שטוב, וכולי. מכניס פה, ושוב, זו תשובה מאוד ארוכה שקיצרת אותה, מכניס פה היד אליהו שיקול חדש. כמה שווה נפשו של ההרוג או של המסתכל. זה דבר שהוא מקופה לעצום, כי הסוגיה הזאת, הוא לא היה מעיז להציע אותה בסוגיית דוחים נפש מפני נפש. ביריב לעד יעבור, אף אחד לא הציע שאם יציעו לך למות ואתה אמר את זה, או חברך למות ואתה נחרם, אתה צריך לעשות את זה. זה לא, כי שם זה מיטב עדיין. אבל בסכנה, הוא אכן חושב שהשיקולים האלה עולים. ולכן הוא אומר, תלמיד חכם אסור שיסתכן בשביל עם הארץ, תלמיד חכם אסור שיסתכן בשביל תלמיד חכם אחר, אבל כדי להציל תלמיד חכם, ייתכן לעם הארץ רשאי לסכן עצמו. וזה מסכה מפתיעה מאוד, כן. ואם אותי לא, מי שצריך להציל? או שלא יודעים מי. אני לא יודע, אפשר להכניס פה המון שיקולים. הוא דן לפני זה חוץ מאשתו, חוץ מלבו, הוא מדבר על חברו. אם אני רוצה להסתכל, ואז הוא מגיע למסקנה שאסור להסתכל בשביל חברו. מה אכפת לי שאתה אוהב אותו? הוא לא נלחם, אתה מתחכם, אז כן. זו תשובה מופתיעה ומקורית ומיוחדת, והיא יודעת מראה שאפשר, אם רוצים, לעשות פה השוואות ולשאוף מקורות מסוגיות אחרות. נסיים בשלוש תשובות מודרניות ומלוואות. שנתנו לשאלה הזאת, הציץ אליעזר ואליעזר רודנברג עסק בזה שתי תשובות מפורסמות, אחת הוא כתב, את השנייה הוא נסק כדרשה, כי הוא קיבל את פרס עליו מימון, כך הוא קיבל את התשובה, ואז הוא אומר, הוספתי הרבה קורות לתשובה הראשונה, אני אוסיף אותה פה, ובין לבין יש גם, כמובן קודם בהיסטוריה, יש תשובה של הרב קוק, שהיא פחות תשובה, אבל היא אישות שהוא דן בנושא של חיים. אז השאלה הראשונה שהציץ אליעזר גם בה, בעצמנו את זין, זה באמת, האם רופא מותר לו לטפל באדם עם מחלה מדבקת? האם מותר? והוא מתיר את הדבר הזה על סמך ארבעה יסודות, כמעט אני רוצה להגיד כל אחד מהם מחודש מחברו. כי הוא פותח את הסוגיה, כמו שראינו עד עכשיו, ומראה שזה באמת רק שיטת הירושלמי, ולא כל כך נפסק להלכה. הוא הזכיר את הרדב"ז שהביא כך את הרמב"ם, אבל שוב הוא הזכיר את הרדב"ז של אדם שאסור לו, לא אסור לו, סליחה, לא צריך לחטוף יד כדי להציל את חברו, וכך הוא מסיים את התשובה, מקום מספר 19. המדובר ברדב"ז, זה לא הרדב"ז שלפנינו, זה הרדב"ז השני, הוא על כיוון להיכנס לידי ספק סכנה מוחשית, כקציצת איבר שיכול להביא לו סיכון לכל גופו, או כיוון להיכנס למקום מסתים וחיות רחוב, או במעמקי מים וכדומה, שיוצא שנכנס באופן טבעי לשבט או לחסד של בעלי בחירה או בעלי חי, הוא ידי איתן להטבע שצריך לסיכויות גדולות שיינחמו עליו מן השמיים של יצמי. זה קצת מה שהרדב"ז אומר כן בתשובה שלנו, להיכנס לסכנה ודאית שעוברת את החצי, זה לא. מה שאין כן, שורה רביעי, כשהספק סכנה הוא בגלל סיבה מופשטת ואינה מופשית. עכשיו זה מעניין, הרב וולדנברג ידע מה זה חיידקים, הוא ידע שזה עומד בצורה טבעית וברורה, זה לא שזה לא מוחש, זאת אומרת, זה לא קיים, הוא לא כפר בלפון, הפוך, הוא ידע נראה לי יותר מכולנו, אבל הוא אומר, חיידקים או הדבקה, זה עדיין משהו שהוא לא ייכנס לחדר וחולה בקורונה, זה לא שווה להיכנס ליער מחיות רעות. נכון ששניהם זה ספק, ושניהם אפשר לצאת, אבל הוא קורא את זה בלשונו, הספק סכנה בגלל סיבה מופשטת ואינה מוחשית, וזה יש לומר, ספק זה לא מגיע לספק סכנה ממש, ועל כן מותר להיכנס בכדי להגיד שזה מסוכן לזה ממש. קודם כל זה חילוק מעניין, שהתדבקות, זה יותר רחוק, הוא לא מדבר על אחוזים. אם אני אראה לך המחלה מדבקת שהיא 90% מדבקת, הוא לא נכנס לזה. הוא שומר, לפעמים נדבקים, לפעמים לא, גם שנדבק, לפעמים הוא מתמודד עם זה, לפעמים לא. וזה הרגל הראשון של ההיתר, הרגל הראשון. קשה לי להאמין, הוא ידע איפה, הוא יודע מה זה חיידקים ואיך הוא הגיע לעובד. מה רואים את זה בעיניים? אם לא רואים את זה בעיניים זה לא קיים. שוב, אני מנסה להבין מה רואה. גם אני, תן מה אני אגיד. אם אני אגיד לך חולה שבדקתי 90% הדבקה, אז זה פחות מים,
נראה לי שהוא לא יגיד את זה, הוא לא יגיד כי לא רואים את זה. בדרך כלל העובדה שאנחנו לא כל כך מבינים עד הסוף איך זה עובד, מתי נדבקים, מתי לא, אי אפשר לדעת מה המערכת החיסונית שלך, איך היא תגיב. אולי תהיה לי איך הולך נכון, אבל לא תדבר, פשוט זו לא תשובה לקרובה, כן, אבל הדברים זה. זה היתר ראשון שלו, מחודש בפני עצמו. פסקה זה אני, בנוגע לרופא אולי יש עוד לומר, במכלל הציווי הכפות של ורפו ירפא, נכלל בכלל היתר לרופא גם כגודה, והם בציווי זה מצווה הרופא לרפא, בין חולה שחלה נכון שאינו מדבק, בין שחלה נכון מדבק, אף אגב שיכנס על ידי כך לסיכון, לידי סיכון עצמי, וצריך להיות נציץ אליעזר כדי להגיד דבר כזה, הוא דורש פסוקים, כמו מדרש ההלכה. הוא אומר, כתוב בגמרא, ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות הרופא לרפות, עכשיו נציץ אליעזר, אבל הוא צריך ורפו ירפא, מכאן שניתן לרופא גם מקרה ספק סכנה. זה חידוש שלו, ממש דורש מחדש פסוקים. אם הוא היה מזרוק לי, כי הורגים אותו על דבר כזה. כן? הוא אומר שיש ראשונים שטעמו באמת למה צריך שם את הכפילות, והם לא עלו תשובה. אז יש לו תשובה, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות, אף במקום סכנה. עכשיו קצת הקצרתי את זה, אני חושב שהוא לא מתחיל בפשט ההדרשה. הוא בעצם אומר, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות, אז מה הרשות בגמרא? זה הרשות בכלל להתעסק כאילו בסירת הקדוש ברוך הוא. חלק מזה זה הרשות להסתכן על שני. כן, אבל קצרה כדי שנצאים בה שלוש חלקים. הוא מוצא את הדבר מיוחד כדי להגיד שרופא מותר להסתכן כדי רפא, זאת אומרת שהוא אומר שלשאר אנשים איסור להסתכן. נכון, נכון, שאלו את הרופא, זה אכן דין ברופא. הראשון זה דין בחיידקים, השני זה דין ברופא. כן. לא אומר לי שזה פשוט, אומר שזה הציבור. כן, ציבורי. ובציבורי זה מצוגר, רופא לרפא, מכיוון שכבר נקרא לו פשוט לכאן. כן, אין ציבור על כל אדם להיות רופא ולרפא. מי שהוא רופא וכבר קיבל את רשות הקדוש ברוך הוא לרפא, אז הוא חייב להתייחס גם לזה. הדבר השלישי, בינתיים, אז זכור לי הרבה, תראה לי עוד שלושה. עוד הרי בדעתי יש לומר, חידוש מדהים, זה ברופא מכיוון שזהו גדרו של עולם ומנהגו, שהרופא מכיר במחלות ומנהיגי בני אדם, מגיש להם העזרה הדרושה, זה גדר העולם. מצופה ממך לעשות את זה, ואם היא לוקט תבוא אנדרנומוסיה גדולה בקרב החולים הרבים גם יחד, אם כן על כיוון דה, מכיוון שונה כמנהגו של עולם ותיקונו, אין בסיכונו זה כדי לעבוד חולים, כדי לחשבו כי מכניס את עצמו באיסור בסכנה, כדי להציל אותך בו. ההיתר הזה הוא מדהים, הוא מחודש מאוד, ואני אפילו לא יודע אם אני אסביר אותו בצורה טובה, אז נשאיר אותו ככה. זה גדרו של עולם ומנהגו. מה מוגדר להיכנס לספק סכנה? לצאת מידי החובה, לא שמה התורה מגדירה סכנה. מה בני אדם מגדירים סכנה? מכיוון שרופאים עושים את זה, רופאים מסתכנים בעבודה שלהם, בהתעסקות עם אנשים עם מחלות, זה גדר העולם, ואתה לא נחשב כעובר על עבירה, שמסכן את עצמך סתם. זה דבר מחודש מאוד, אנחנו נראה בהמשך שהוא מצא את זה הרבה מקורות, הוא לא המציא את זה משלו, אבל זה רגל שלישית. אז היתר ראשון היה ש... כאשר הסכנה היא לא מוחשית אלא מופשטת, אמרנו שזה לא ברורה מה הכוונה. כנראה כאשר אני לא יודע בוודאות שיש סכנה, לא תמיד נדבקים, ואין נדבקים ונדבעים. היתר השני היה יותר ברופא, ורפו ירפא, מותר לו גם להסתכן, והיתר השלישי היה, זהו גדרו של עולם. ראיתי שאתה רוצה להגיד משהו. נראה לי טוב שנדבר בשלישי על השאלות מערכתיות. מה דעת פעם השאלה של גדרו? כמו כל הדינים על פיקוח נפש ציבורי. או, אז אתה רוצה להגיד פיקוח נפש ציבורי, נכון? אנחנו נראה עכשיו שוב משפט כהן של הרב קוק, ואז נראה שהציץ אליעזר בתשובה הבאה שלו, אמר יש שני דרכים לתרץ, ואז הוא מציב את הדרך של הרב קוק ואת הדרך שהוא מציע לרדת, יש שני דרכים מקבילות. אז אני חושב שהוא חילק ביניהם. אז נראה את זה ובזה נסיים. הרב קוק דן בשאלה פשוטה ביותר, עוד לפני חובה שמסתער לקרב כדי להציל את חברו, האם מותר לו, אסור לו, הוא מחויב, הוא שאל מי יתיר לצאת למלחמה? מלחמה זה דבר מסכן חיים, חידוש גדול. מה זה מלחמת הרשות? הולכים כדי להרחיב גבול ישראל, רוצים לכבוש שטח. זה יותר מסכן חיים? מותר לסכן חיים בשביל כסף? כן, השאלה הזאת נמצאת גם כל מיני ראשונים שאלו מותר בכלל לעבוד בעבודות מסוכנות, אבל צריך לעבוד רק בהוראה, אני יודע, בהנחה שזה לא מסוכן. אומר הרב קוק, הוא נלחם במצווה, אחד החידושים המוכרים של הרב קוק, הוא אומר אותו לכמה מקומות, נפסק היום, מתעסקים איתו לא מעט היום בעבודות הצבאית, ולב גם רבנו הרב קוקי כותב על זה הרבה. מלחם תמצא להגיד על ידי ללמוד כלל, ועל כוח החנייני הכלל במלחמות, יוצאים ממכלל זה דבר חי בהם. אי אפשר לנתח מלחמה וחובות של
ממקף וחובש וכל אחד מה הוא רוצה, מתי הוא מצטער, מתי הוא רוצה להתקרוב, אי אפשר לדון בזה מדין בחי בהם. שהרי גם מלחמת רשות מוטלת היא, ואיך מצינו יותר להכניס נפשות על הרבות בשכן בשביל הרווחה, אלא למלחמה בכל ציבור שם. ואולי בכלל משפטי המלוכה, שהיו ודאי רבים ונמסרים באומה, כמו שכתב הרב בפרק ג' במלכים, אחרת רשות המלך להרוג אל הסייף, וכן שלא כוח להפקיר ממון, ואם הפקירה ולגזר, כמו הרבה מלך, נחסר למלך, ופסקה לעמוד שם, וכל אלה ורוב וחיו עצר הזה, הם שרידים שנשארו לנו במשפטי המלוכה, שהם אינם על פי גדרי התורה של הלכות יחיד. אומר הרב קוק, כשאתה שואל אם החובש צריך להסתער כדי להציל את חברו, אתה לא תמצא איזה תשובה בשולחן ערוך. זה משפטי המלוכה. יש לדור שלנו משימה גדולה לכתוב אותה. ולכן, הציץ של יצר שהיה באמת ראש וראשון לכותבי הלכות רפואה ובתי חולים, זה משפטי המלוכה. בתשובה שאתה תיתן לרופא במיימונידיס בניו יורק, היא לא אותה תשובה שאתה נותן לשאלה איך בית החולים שערי צדק צריך לנהוג. וכשחייל שואל אותך במלחמת העולם הראשונה, שהוא בגדוד נהגי הפרדות, האם הוא צריך להסתער כדי להציל את חבר שלו, זאת לא אותה תשובה בגולני. כך אומר הרב קוק, משפטי המלוכה הם דין אחר, הם לא בשולחן ערוך. הם נלמדים מהשולחן ערוך, הם במקביל, אנחנו לא חופפים פה בהלכה מקובלת, חס ושלום. אומר הרב קוק, יש דבר כזה משפטי המלוכה, והוא מודה שאין לנו אותם במלואה. לא זכינו לעשות פה עם 2,000 שנה. ומהם גם כן ידי המלחמה חובת אדירית, בשורה השנייה של הפסקה השנייה, חובת אדירית למצוא נפש היחיד בשביל הכלל, עם שירות תלמיד לבורת שעה, ואז עומדה בהסתר וכולי, זה רוב התשובה שלו. התשובה שלו היא הסתכלות לטובת הכלל, אבל הוא מחדש פה יסוד גדול שנקרא משפטי המלוכה. אז אנחנו נסיים את השיעור, ואתם מוזמנים להסתכל בציצי אליעזר בנאום שהוא מנסה שם בפרס הרב מימון. השאלה היא חיית שנפצע בשדה המערכה, ומשם מוטל בשטח מסוכן וחשוף לאויב. אם לא יחישו להוציא אותו מהשטח אולי יש לו איזה מפגרות ועובדה עם צעף וכולי. זאת השאלה ששאלו אותו, מה שהשאלה שלנו, הוא מעריך לפלפל, מביא את כל המקורות, מרחיב בחלקם, מקצר בחלקם, ובסוף הוא עושה, הוא אומר, בואו נקרא את שתי הפסקאות האחרונות ואתם תקראו את השאלה לבד. יוצא לנו דברים של הגאונים הערבים, כי לפנינו שתי הגדרות והסברות על הדינים המיוחדים שישנם בזה במלחמה, והם האלף, מפני שכך ועל יסוד זה נוסד העולם, מה שהוא חידש ברופא, זה, על זה חתמת בבקום, אוקיי? זה לא דין בצה"ל, זה דין בצבא. מקובל בצבא שקורא שצריך להסתער, מקובל בין רופא שרופא צריך לטפל בחולים מרקים, ולפני דרכות סיבוב על הגת המדינה שאני מצטט את זה מהרפות בעצמו, זאת אומרת שזהו משום תקנת והבטחת העם והמדינה, ומצאתי לעוד שני גאונים שקדמו להסביר בכזאת. זה יפה, כל אחד דימום אחד, הם פשוט חתם סופר, כתב להסביר דברי הגמרא בסיפורות שהזכרנו, שוב תשע עם זה משום תיקון המדינה לצורך הנהגתה, והיינו כמשפט כהן, עכשיו פה זה לא לגמרי, כן? תיקון המדינה לצורך הנהגתה זה לא דין מלכוס. עדיין הוא אומר שהוא חתם סופר מצאנו סברה שמזכירה את סברתו של הרב קוק, פשוט שם אריה, אני בא לרבות הבוסר, אני יודע, מסביר שהוא נותן מנהגו של דבר וזהו צורך העולם, ולכן מותר לרדת למלחמה, אבל דעה בוודאי סכנה, ומותר אף את הרשות העין שם, והיינו כהנציב. אז הנציב הרב קוק זה רב ותלמידו, שניהם נתנו שתי סברות מקבילות, ושוב, שם אני אסמוך על הירושה, ואני חושב שאני גם תלפז ברמבו, ולהם דתיים לשכנע, זאת אומרת, יש גם פוסקים בהערכה היחישה במרכאות, שיתירו להכניס את התחילה לספק סכנה, אם זה להיכנס להכניס להוציא חבר, אבל אם אנחנו דנים בחובש שמסתער כדי להציל חברו, צריך לדעת שיש שני היתרים או פסחים מערכיים גדולים יותר, וזה הנהגת המדינה ומשפט המדינה. זה שם קוד לדברים שעוד קרו.